אוקיי. בואו נתפוס מקומות, בבקשה, אנחנו רוצים להתחיל, תודה. יוסי פה. עמית. יאללה, שיכנסו. חננאל. חננאל. איפה כל המתמודדים? תקשיבו, כולם ביחד צועקים עכשיו, בני, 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 בני. לא הבנתם, זה אני. מה עם השופטים? בוא נכניס אותם בבקשה. אני מבקש מהשופטים לעלות לבמה, מתמודדים לבמה. כל אחד למקומו שלו. לא, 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 רגע. בני, בני, בני. כל אחד למקומו. די, די, חבר'ה, בואו, אני רוצה להסביר משהו, חבר'ה, שקט, נא לשבת, נא לשבת, נא לשבת, בשקט, די, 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 חבר'ה, די, תקשיבו, שלום לכם, שלום לכולם, אנחנו שמחים שבאתם, תקשיבו, עוד כמה דקות מתחיל החידון, הוא משודר בטלוויזיה, נא להתנהג בהתאם. אתם מכירים את המשפט הזה? נא להתנהג בהתאם. אנחנו מבקשים מכם לעודד, כן, לא לעזור, לא לסוג תשובות מהאולם. בסדר? איי, איי, איי. החבר'ה של אופק, די, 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 די. שנייה, חבר'ה, שנייה, תודה רבה לכולם, אנחנו כבר נתחיל. שקט, שקט. ותוכלו לעודד, שנייה. בואו, תעברו שורה למטה, חבר'ה, תעברו שורה למטה. דעתיים. יאללה, בואו, תתקדמו, חבר'ה, להתקרב, להתקרב. אתה בלי כיפה? להתקרב, נמלא פה. ככה, קוראים בתורה, לא? יאללה, מקס, מקס, בוא תעבור איתי. תעבור איתי, מקס. חבר'ה, שקט רגע, תראו עכשיו איך עושים טלוויזיה איכותית שמשודרת בחוץ לארץ, לא יודע איפה. רגע. הלבל שלך טוב שם למעלה? תסתכלו. בסדר? בואו נשק. היי, היי, היי. הלו. שקט, רגע.
רגע, רגע, רגע. די. די, שקט. אני רוצה להציג לכם את הלהקה שלנו, חבר'ה. תקשיבו טוב. הלהקה הכי טובה במעלות תרשיחא. שימו לב. אלי בן שושן, כפיים. אז איפה אני אעמוד? פה בצד? לא מפריע לך. עליו, לא עליי. יופי, אלה הלהקה שלנו, הם בזמנם הפנוי מלווים את הפילהרמונית. אוקיי. בואו חבר'ה, בואו תרדו, תרדו, יש מקום למטה, בואו. תשלחו לי את את המתמודדים, את כולם לאוזן, ובואו נעשה טסט בניידת, נבא. תסתכל עליי. כן. די, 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 חבר'ה, מתרגשים. בסדר, דברו רגע. מתרגשים, די, תקשיבו, תסתכלו עליהם. מצוין. חברים שלכם מתרגשים, רגע. אופק, תדבר רגע. אחד, שתיים. קול רם. קול רם. חלש. דבר רגע, ירין. ספור עד עשר. ספור עד עשר. אנחנו בעוד שבע דקות. אחד, שתיים, שלוש. בסדר. יהיה גם שידור חוזר בלילה, זה בערוץ 20 מי שרוצה לראות. ואם אתם ממש תהיו טובים, אז נעשה שידור חוזר גם מחר. אלי. זה של השירה, מפה אני לוקח. מה? את מה? אמרתי, תפתח או לסגור. נכון. שנייה רגע, שנייה רגע, אנחנו רוצים להתחיל. שנייה רגע, כן. אוקיי. חבר'ה, כל מי שמרים שלטים זה בעיה, כי יש מצלמות מאחוריכם ואתם חוסמים את המצלמה. אז תשתדלו לא להרים גבוה. גובה העיניים שלכם זה טוב. גובה העיניים שלכם. בני, בני, מי בניידת? דורון מהשופטים, דורון קדוש, לא שומעים אותו. את הנבא. אין אף אחד. תעשו איתו טסט רק לפני. תעשו איתו טסט רגע. שנייה, הוא לבד שם. בסדר? לא, לא לחייב, להציע, אני לא יודע. הם יודעים שהם... כן? אהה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 
מתי? ראש העיר מברך ראשון, אם אתה רואה, ומיד אחריו עולה מנהל המנהל. נכון. ואז הוא ממתין שנייה אחת ראש העיר, ומנהל המנהל מעניק לו בגן שהבחרנו. אז בוחבוט קורא לו. לא, לא קורא שום דבר. לא קורא שום דבר. בוחבוט לא קורא לו, הוא על הבמה. בוחבוט נשאר כשהוא עולה? שנייה, כן, ואז הוא עולה. אתה יכול להגיד, תישאר איתנו? כן, בדיוק. ישראל משרדך את פעם. יובל, אוליבסטון, אוליב, כן, כן. דורון, אופר אידלברג. רגע, ויואב שלוסברג. יש לי סדר, אני הולך לפי הסדר. da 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 ma irad akol bsedo ragesh 1 ad 10 ragua חניכות שלך. מה? תכף נתחיל. דקה אנחנו מתחילים. דקה לשידור, תהיו מוכנים. פרומטר, שיהיה במקום בבקשה. תודה רבה. שנכנסו בבקשה להיכנס, שימי עוד שמיעה עצמית שלי באוזן.
שלום לכם, ברוכים הבאים לחידון התנ"ך הארצי לנוער לשנת תשע"ח. תודה רבה, אלפי מתמודדים מכל הארץ נרשמו השנה להשתתפות בחידון התנ"ך. הם נבחנו בבתי הספר, התמודדו בשישה חידונים מחוזיים, גם בחינוך הממלכתי, גם בחינוך הממלכתי דתי. שני הזוכים בכל מחוז הפילו לשלב הזה, לשלב הגמר, חידון התנ"ך הארצי, המתקיים כאן בהיכל התרבות במעלות תרשיחא. המתמודדים היקרים התחרו כאן היום על הזכות לייצג את מדינת ישראל בחידון התנ"ך העולמי שיתקיים ביום העצמאות ה-70 למדינת ישראל. 12 המופלאים שלנו, כן, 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 זה אתם. הם למדו, שיננו והתעמקו בספר הספרים יומם ולילה, והכל בשביל הרגע הזה. צופים יקרים, אין חידון בלי שופטים, וזה הזמן להציג את השופטים שלנו. יושב ראש חבר השופטים, מנהל אגף מורשת במשרד החינוך, מר יובל אוליפסטון. יושב ראש העמותה להנצחת מורשת יצחק נבון ובנו, מר ארז נבון. מחבר השאלות שבעצמו היה חתן התנ"ך העולמי, מר יואב שלוסברג. עורך החידון שגם זכה בתואר חתן התנ"ך הארצי, מר דורון קדוש. וסגן מנהלת מחוז צפון במשרד החינוך, מר עופר אידלברג. קהל יקר, אנחנו מתארחים היום בעיר מעלות תרשיחא, שציינה לא מכבר 60 שנים להקמתה. העיר שוכנת בלב הגליל המערבי ומשקיפה אל נוף הררי, קסום ואל ואדי קורן. העיר מצטיינת באיכות חיים גבוהה, במערכת חינוך מתקדמת, בחיי קהילה ותרבות עשירים. במרקם חיי העיר אנחנו שותפים כאן דתיים וחילונים, ותיקים ועולים, ערבים ויהודים. בראשות העירייה מכהן ראש העיר הוותיק בישראל, כמעט מהיום שאני נולדתי. הוא נושא בתפקיד זה 42 שנה. ואני שמח להזמין את ראש העיר מעלות תרשיחא, מר שלמה בוחבוט, לשאת דברי פתיחה. שלום לך, יקירי. תוך כדי דיבור, אני מבקש להזמין את חתן התנ"ך העולמי שעמוד לידי, לוגסי, איפה אתה? בוא. תנו לו כפיים! בוא, בוא אלינו. גאווה של העיר, כמובן גם של המשפחה. מכובדיי, מר ארז נבון, בנו של יצחק נבון, הנשיא החמישי של מדינת ישראל. ארז, תמיד כשהוא היה פוגש אותי, היה מתחיל לדבר. וחסר לי שבמקום חטא, אני אומר חטא. איך קוראים לך? אני אומר לו בוחבוט, אומר לו בוחבוט. אצלו העברית חייבת להיות עברית צחה. מר חגי גרוס, מנהל מנהל חברה ונוער. מר אברהם בן שושן, מנהל חברה ונוער מחוז הצפון. מר זוהר ביבר, מפקח מנהל חברה ונוער מחוז הצפון. הנהלת משרד החינוך. אני נרגש לעמוד כאן לפניכם ולשאת את דברי הפתיחה באירוע חידון התנ"ך הארצי, שמתקיים לראשונה בעיר שלנו מעלות תרשיחא. בהזדמנות זו אזכיר בגאווה את זכייתו של בן עיר, התלמיד סגיב לוגסי, שבמקום הראשון בחידון התנ"ך העולמי. רבותיי, הוא לא סתם חתן תנ"ך, הוא חתן תנ"ך בבית ספר תיכון אורט, תיכון ממלכתי. אז ההישג הוא אדיר. זאת היא ההזדמנות לומר תודה למורה בועז חדד, שהעמיד כמה חתני תנ"ך בעיר שלנו.
אנו שמחים מאוד לארח את חידון התנ"ך על שם הנשיא החמישי של מדינת ישראל, יצחק נבון, זיכרונו לברכה. יצחק נבון ביקר במעלות תרשיחא בשנות ה-80, התאהב בעיר המשותפת ליהודים וערבים, ושיבח את העיר ואת הקהילה הנהדרת שלנו. מעלות תרשיחא אינה צועדת במקום, תמיד עם הפנים קדימה, עיר אשר מצמיחה דור צעיר, שהוא תקווה לעיר ולמדינת ישראל. העיר מעלות תרשיחא שמה דגש על מערכת חינוך, וניתן לראות זאת בהישגים המצוינים של התלמידים, בזכאות לבגרות, שילוב הבוגרים במוסדות להשכלה גבוהה, ואחד ההישגים הגדולים לפני 3 שנים, היינו במקום 4 לגיוס צה"ל משמעותי לקצונה וכו'. כן, מגיע לצעירים שלנו הרבה מחיאות כפיים. מעלות תרשיחא היא חלק בלתי נפרד מתקומתה של מדינת ישראל, וסיפורו המופלא של החזון הציוני. העיר מעלות תרשיחא תמשיך להתפתח, תהפוך להיות עוגן מרכזי בכל התחומים, בחינוך, בתרבות, בספורט, תיירות. במעלות תרשיחא ישנה קהילה חזקה ונהדרת, קהילה שבה חיים יהודים וערבים, דתיים וחילונים, ותיקים ועולים, ואני רוצה להצדיע ב-70 שנה למדינת ישראל, למעלות תרשיחא ולמדינת ישראל. תודה לכולם. תודה רבה. כבוד ראש העיר, מר בוחבוט. בוחבוט, תישאר עוד רגע איתנו. אני שמח להזמין את מנהל מנהל חברה והנוער במשרד החינוך, מר חגי גרוס, שזה אתה נכנס לתפקידו, לברך את המתמודדים. ראשית אני רוצה להעניק למר שלמה בוחבוט, מגן הוקרה מטעם משרד החינוך, על האירוח ועל העשייה החינוכית המופלאה. תודה רבה. אדוני ראש העיר מר שלמה בוחבוט, הנהלת מנהל חברה והנוער, שופטים יקרים ואחרונים חביבים מתמודדים יקרים, אני רוצה לפתוח בציטוט. מאז חתימת התנ"ך היה המקרא מקור המקורות של היהדות. מעיין חיותה, תפארת מורשתה ותוחלת עתידה. אין ספר בעולם שמילא תפקיד מחנך, מאלף ומדריך בחיי העם לדורותיו, כאשר עשה זאת התנ"ך בחיי העם היהודי. ואין ספר שזכה לכל כך הרבה תרגומים, ביאורים, פירושים ומחקרים בכל הארצות ובכל הלשונות, כאשר זכה לו ספר הספרים. במילים אלו פתח ראש הממשלה הראשון של מדינת ישראל, דוד בן גוריון, את החוג השבועי ללימוד תנ"ך, אשר ערך בביתו בשנתיים הראשונות. פעם בשבועיים הפסיק דוד בן גוריון את עיסוקיו כראש ממשלת ישראל, ולמד תנ"ך עם טובי החוקרים של אותה תקופה. אין לי ספק שיש בכך מסר חינוכי ממדרגה הראשונה. עם ישראל שואב את מקור חיותו מהתנ"ך, וראוי הוא התנ"ך ללמד בכל המגזרים ובכל הגילאים. מתמודדים יקרים, זכות גדולה זכיתם ללמוד את ספר הספרים כאן בארץ ישראל, לחוות את הכתוב בו ממקור ראשון, ולראות במו עיניכם את התגשמות חזון הנביאים אשר ניבאו על נס קיבוץ גלויות ועל תקומתה של מדינת ישראל. התנ"ך מהווה בשורה לעולם כולו, בשורה של צדק, של מוסר, של אהבת האחר. מגילת העצמאות של העם היהודי פותחת בבשורה שהתנ"ך מביא לא רק לעם היהודי, אלא לעולם כולו. בארץ ישראל קם העם היהודי, בעוצבה דמותו הרוחנית, הדתית והמדינית, בחי חיי קומיות ממלכתית, ביצר נכסי תרבות לאומיים וכלל אנושיים, והוריש לעולם כולו את ספר הספרים הנצחי. אני מאחל לכם הצלחה רבה, ואני מאמין שגם מי שלא יזכה במקומות הראשונים, כבר זכה במתנה החשובה ביותר, הידע והחיבור אל הנצח. תודה רבה למנהל מנהל חברה ונוער, מר חגי גרוס. אנחנו רוצים לאחל לך הצלחה בתפקידך המשמעותי לעיצוב פני החברה במדינת ישראל. ועכשיו, קהל יקר, הגיע הזמן להכיר את המתמודדים שלנו. הם יושבים כאן, נרגשים. הם לחוצים ומתוחים. בואו תנו להם חום ואהבה. מבתי הספר הממלכתיים, אופק אברהם, נציג מחוז הצפון. ירין בר, מחוז המרכז.
יואב גולן, מחוז חיפה. בועז הראל, מחוז תל אביב. עירד הרמן, מחוז ירושלים. ומאור עטיה, נציג מחוז דרום. ונעבור למתמודדים בבתי הספר הממלכתיים דתיים. אוריה כהן, נציגת מחוז חיפה. אוריה הביאה את כל המשפחה. אוריה. דוד רוזנברג, מחוז תל אביב. גם דוד הביא. יונתן וייסמן, מחוז מרכז. מאיר לדרמן, מחוז ירושלים. איתן יאיר שטרסברג, מחוז הצפון. ועזריאל שילת, נציג מחוז הדרום. טוב, אני מסתכל עליכם, אני יודע, כבר נפגשנו קודם, אני רואה שאתם נרגשים, אני יודע כמה עמלתם לקראת הרגע הזה, ואנחנו כולנו, באמת, גם כמו שחגי אמר, זה שהגעתם לכאן זה כבר הצלחה אדירה, ואנחנו כבר עכשיו רוצים להגיד לכם שאתם אלופים. אז כל הכבוד לכם לפני הכל. קהל יקר, השנה אנחנו זוכים לחגוג 70 שנים לעצמאות ישראל ברוח הפסוק מנבואת ישעיהו הנביא, ישראל אשר בך אתפאר. את העשייה המפוארת שלו הרגשנו בכל תחומי החיים, בתרבות, בחינוך, במורשת. הוא היה סופר, עיתונאי, איש חינוך ואיש ארץ ישראל. אפילו שימש מספר שנים כיושב ראש חבר השופטים בחידון התנ"ך העולמי. גבירותיי ורבותיי, בחידון השנה אנחנו מבקשים להוקיר את זכרו של יצחק נבון, זיכרונו לברכה. אני יצחק בן יוסף ומרים נבון, מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה, ולמלא באמונה את תפקידי כנשיא המדינה. יצחק נבון, הנשיא החמישי של מדינת ישראל, מדינאי ואיש רוח מזן נדיר. בן ירושלים מדורי דורות, מורה ומחנך שנמנה עם מגיני העיר, כאשר עמד בראש שירות הידיעות של ארגון ההגנה ערב הקמת המדינה. בקורות חייו נרשמו עשרות שנים של עשייה ציבורית, ובהן 11 שנים כאיש אמונו ומזכירו של ראש הממשלה דוד בן גוריון. דרכיהם הצטלבו כשבן גוריון חיפש מורה לספרדית. שנות נשיאותו של נבון, כשלצידו רעייתו אופירה, נחרטו בתולדותיה של המדינה כשנים של יצירה מתמשכת למען קירוב הלבבות בין העדות והדתות השונות ולמען עיצוב דמותה של החברה הישראלית. דורות רבים משקיפים עלינו ועל מעשינו. עלינו להיות ראויים להם, להתחדש ולאמץ כל כוחות נפשנו למען תהיה מדינתנו מופת ותפארת. עדיין אנו מתייסרים בשאלות של פער כלכלי וחברתי, של נוער שוליים, משפחות מצוקה. אוצר יקר אחד לנו, והוא האדם. ואדם זה, מינקות ועד שיבה, יש לטפח בכל כוחות נפשנו. ביקורו במצרים, בו נאם בפרלמנט בניב מצרי מדויק, היווה את תור הזהב עם שכנתנו בדרום. כולנו נפיקה. فيما تتحليان به من حكمة وتصميم وقدرة بعونه تعالى على إزالة حجر بعد حجر. יצחק נבון, נשיא העם, אוהב אדם באשר הוא אדם, שירת היסטוריה והיה לחלק ממנה. אני מודה לאל על שזיכני בזכייה המיוחדת במינה לשרת את העם כנשיא ישראל. יצחק נבון, זיכרונו לברכה. ארז, בנו, שמע, אתה רואה את זה, אני רואה את זה איתך. כל כך הרבה גאווה באיש היקר הזה, באיש המיוחד הזה. איך זה עבורך עכשיו להיות בראש המורשת שלו, שבעצם נועדה להנציח את מורשתו? א', זה כבוד גדול, במיוחד בפורום המכובד הזה שהוא כה אהב, באזור הזה, צפון הארץ, שהוא פקד חדשות לבקרים. יש פה שילוב של מורשת, חזון, עשייה, כבוד.
תודה רבה. תודה ארז שאתה איתנו היום. ועכשיו, חידון התנ"ך הארצי לנוער יוצא לדרך, צופים יקרים. לפני שהם הגיעו לכאן המתמודדים שלנו, היה מבחן מקדים, בו כל אחד צבר ניקוד לפי הישגיו. מי שצבר יותר נקודות, יהיה לו יתרון קל בשלבים הראשונים של החידון, ואנחנו יוצאים לדרך עם השלב הראשון. בשלב הזה נציג לכם, יקיריי, 4 סרטונים קצרים על הנשיא נבון. לאחר כל סרטון, אנחנו נשאל אתכם שאלות, ברוח מורשתו של הנשיא נבון. הסרט הראשון בנושא מורשת ישראל וחינוך לדורות הבאים, הוא מיועד לאופק אברהם, ירין בר ויואב גולן. בואו נצפה. כשבן-גוריון הלך לשדה בוקר, אז אני הלכתי להיות מנהל התרבות של משרד החינוך והתרבות, ובמסגרת זאת, פרויקט חדש, קראנו לו ביעור הבערות. להילחם נגד אנלפביתיות. אז היו כ-260,000 איש כאלה, ללמד אותם לקרוא ולכתוב. כי זה נורא, מי שלא קורא וכותב הוא כמו עבד. זה חוויות אדירות לראות אנשים אנלפביתים. אתה רואה איך הם צומחים, גדלים, לומדים. כשר החינוך והתרבות הוא הציב את החינוך לערכים, לדמוקרטיה ולדו קיום כיעדי מפתח. נאמן למשנתו, הוא יזם את תוכנית סל תרבות, הרחיב את מפעל המתנסים ופעל להעלאת קרנו של החינוך המקצועי טכנולוגי. יחסו של עם ללשונו מבטא הרבה מאוד את מידת תרבותו, והעושר הלשוני שבא לידי ביטוי בתפילות, אתה מרגיש שאתה סופג אותו, והוא נכנס לעורכך ונהפך לחלק ממך. והנה אני מקבל יום אחד מכתב שכותבת אמא שלי, והיא אומרת, אתה קורסון ביאלמה, אתה לבב משפטי. מה התברר? היא מסבירה, אני לא יודעת לקרוא ולכתוב. אז פניתי לאבא שלך, שילמד אותי. ואנחנו מתחילים. שימו לב, על כל תשובה נכונה בשלב הזה תקבלו 5 נקודות, ואנחנו מתחילים. מתוך נאום ההשבעה של הנשיא נבון לנשיאות. דורות רבים משקיפים עלינו ועל מעשינו, עלינו לאמץ כל כוחות נפשנו, למען תהיה מדינתנו למופת ולתפארת, לזכרם ולמען הדורות הבאים. בידינו הדבר לעשותו. השאלה הראשונה היא אליך, אופק אברהם, תלמיד כיתה י' א', מאיפה אתה? דבריה. דבריה, אוקיי. יחוץ, כן? תגיד, המעמד הזה מוכר לך? כן, הייתי לפני 3 שנים, הייתי חתן המשנה של המדינה. בכיתה A גם הייתי חתן התנ"ך של דבריה. אז אתה כבר מנוסה בחתנות. כן. ותגיד לי, בוא נדבר קצת עליך כתלמיד, אני מבין ש-20 יחידות בגרות לא הספיק לך. 25 אני עושה. אני פיזיקה, מחשבים, ערבית ומוזיקה. האם זה אומר שאתה חרשן? לא, אני צוחק, לא. טוב, אתה מוכן לזה? כן. בוא נתחיל. בעקבות נס שהראה לבני ישראל, נצטוו אנשים מישראל לעשות מעשה למען הדורות הבאים. למען תהיה זאת עוד בקרבכם, כי ישאלון בניכם אחר למור, ואמרתם להם לזיכרון לבני ישראל עד עולם. א', מי היו האנשים? העם שחצה את הירדן ביחד עם יהושע. העם שחצה את הירדן, חבר השופטים, אתה רוצה לדייק את זה, לנסות לדייק מי היו האנשים? זה לא העם. כי זה לא. חלק מהעם, תחשוב איזה חלק מהעם. נשיא העדה, אחד מכל שבט. 5 נקודות, תשובה מלאה. תשובה מלאה, אחד מכל שבט, יפה. אני ממשיך איתך אופק, מה היה המעשה שהם נצטוו לעשותו? לשים 12 אבנים בגלגל, למען שהדורות הבאים יזכרו. כל הכבוד, 5 נקודות, תשובה מלאה. 10 נקודות. אופק, בשלב הזה צברת 10 נקודות. בחידון המקדים צברת 47 נקודות.
בסך הכל יש לך 57 נקודות. מצוין. שאלה הבאה לירין בר, תלמיד כיתה י' א', מאיפה אתה ירין? ספר לנו. תלחץ שם, כן. אני מראשון, מקיף זין רביבים. הבנתי שאתה אחד התחביבים שלך, פסנתר, מוזיקה? כן, אני מאוד אוהב לנגן, לשחק כדורסל, ספורט. ואיך הגיע אהבה לתנ"ך? מאיפה זה הגיע, אתה זוכר? אמא שלי אשת חינוך, אבא שלי אוהב תנ"ך מהבית, ומגיל קטן זה הוא נוחה לנו בשורשים. מעולה, מעולה, מעולה. זאת השאלה שלך, שים לב. על פי המדרש, אחד מהדברים שבזכותם נגאל עם ישראל ממצרים, הוא שלא שינו את שמם. אדם אחד פנה בשאלה למלאך אדוני שנראה אליו ולאשתו. מי שמך, כי יבוא דברך וכי בדנוך. א', מה הייתה תשובתו של מלאך אדוני? אוקיי, המלאך נגלה למנוח ולאשתו. המלאך ענה ששמו אינו חשוב, אין הוא איש, והמשיך בדבריו על הבן הילוד להם. חבר שופטים? יש פה איזה, בודקים רגע את התשובה שלך. אתה יכול לדייק יותר מה הייתה תשובתו של מלאך אדוני? הוא הדגיש להם שאין הוא בן אדם. אלא? אלא מלאך אדוני, בשליחות. מה אתם אומרים? תשובה נכונה, 5 נקודות. תשובה נכונה, 5 נקודות. הוא בעצם אמר להם, למה זה תשאל לשמי ואופה לי? אנחנו ממשיכים איתך. מה הייתה הבשורה שבישר המלאך? המלאך בעצם בישר של אשת מנוח יוולד בן, והוא נזיר אדוני מבטן אמו, ולכן יוכבת לא תוכל, יוכבת אשת מנוח, לא תוכל לאכול אוכל טמא ומגפן ו... ומי זה בנה? שמשון הגיבור. שמשון הגיבור. תשובה נכונה, לא? תשובה נכונה. תשובה נכונה. ירין. בשלב המקדים השגת 44 נקודות, בשלב זה השגת 10 נקודות, סך הכל עד עכשיו השגת 54 נקודות. 54 נקודות, יפה מאוד. יואב גולן, מה שלומך יואב? בסדר. מבית הספר הפתוח בחיפה, תשמע, נפגשנו קודם, כן? כן. אני רואה שאתה לחוץ, טילים. כן, כן. הכל בסדר? כן. אנחנו איתך, מה שאתה צריך אני איתך, בסדר? תודה רבה, כן. תגיד, אני קראתי עליך שכבר בגיל מאוד מאוד צעיר עשית מעשה צדקה מרגש, ספר לנו על זה. בכיתה א' אספתי כסף לתרומה לנזקקים. כבר בכיתה א'? כן. מה, לא מגיע לו מחיאות כפיים? באמת. טוב, אתה מוכן לזה? כן. אתה מוכן, אתה מוכן. אני מוכן. מלך נוכרי ציווה להביא מבני ישראל ילדים אשר אין בהם כל מום וטובי מראה ומשכילים בכל חוכמה ויודעי דעת ומביני מדע. א', מה שמו של המלך? נבוכדנצר, מלך בבל. תשובה נכונה, 5 נקודות. תשובה נכונה, יפה מאוד, אני ממשיך מיד. בעקבות בקשתם של הילדים הוגש לפניהם אוכל מיוחד. מהו האוכל? אותם ילדים לא רצו להתאמם עם פטבג המלך, לכן הם ביקשו זירעונים וצמחים. כל הכבוד. נכון? תשובה נכונה, 5 נקודות. תראה, עשית את זה. תנשום, קח אוויר, תוציא אוויר. קח אוויר, תוציא אוויר. בשלב המוקדם יואב צבר 29 נקודות, שמתווספות ל-10 נקודות, סך הכל 39. 39 נקודות, תנו לו כפיים. ואנחנו מיד ממשיכים לסרטון הבא על הנשיא נבון בנושא צמצום פערים ודאגה לחלש, בועז הראל, עירד הרמן, מאור עטיה, שימו לב, תתרכזו, זה עבורכם. כבר יעלה הסרטון. השוני בתוכנו אינו חדש וגם אינו צריך להבהילנו כשהוא לעצמו. מאמר חז"ל אומר,
הרואה אוכלוסי ישראל אומר ברוך חכם הרזים, שאין דעתם דומה זה לזה ואין פרצופיהם דומים זה לזה. השאלה היא, האם יש בנו יכולת לשאת דעות שונות כשם שאנו מסוגלים לשאת פרצופים שונים. הכל אפשר חג. זו הפעם הראשונה שנשיא מדינת ישראל בא לברך את המוסלמים בביתם. ביקורו של הנשיא בעכו מסמל את פגישתו לערביי ישראל. דו-קיום, אומר נבון, בראשו לחיות יחד ולא זה על יד זה. אני רואה את הפתרון לבעיות המציקות לערביי ישראל בשלום עם מדינות ערב, בית היכרות הדדית יותר טובה ומעמיקה. אלה תבליטים המקשטים את המסגד, תבליטים עם פסוקי קוראן ואמירות חכמי האסלאם, נוסף תבליט חדש שבחשיפתו נתכבד אחר הצהריים לשיא המדינה. תבליט המציין כי במלאת 200 שנה לייסודו נחנך המסגד ונפתח מחדש לתפילה בחסות נשיא מדינת ישראל. אנחנו איתך, בועז הראל, תלמיד כיתה יוד, רמת גן בליך. נכון. ספר לנו קצת על עצמך, בועז. קוראים לי בועז, אני בן 16, מתיכון בליך, בכיתה יוד, אוהב שרי כדורסל, ללמוד תנ"ך. פעם ראשונה בכיתה? לא, פעם שנייה. איך הייתה הפעם הקודמת? קצת מאכזב, אבל... ומאז עד היום למדת? השקעתי, כן, כמו שצריך, השקעת? הבנתי שיש לך גם כינוי בחבר'ה, לא? איך הם קוראים לך? בוזי. בוזי? כמו הבן של יחזקאל, כמו אבא של יחזקאל. בוזי, אביו של יחזקאל. בוזי הכהן. בוזי הכהן. אז חברים הגיעו. חברים הגיעו. מעולה. שים לב. אני יכול לקרוא לך בוזי? בוזי. מאשר לך. אביו של יצחק נבון, יוסף נבון, ניהל בית תמחוי, שפעל בירושלים במימונו של הנדבן נתן שטראוס, וסיפק ארוחות ליהודים נזקקים בני כל העדות. אחד ממלכי יהודה זכה לאכול על שולחנו של מלך נוכרי ארוחת תמיד, דבר יום ביומו, כל ימי חייו. מי הוא מלך יהודה? יהויכין. 5 נקודות. תשובה נכונה, יפה מאוד. שים לב בועז, מהן ההטבות הנוספות להן זכה מאת המלך הנוכרי? ציין לפחות אחת. הוא לא היה צריך ללבוש את בגדי הכלא, כי הוא היה בתוך כלא לפני זה. ציינת כבר אחת, אבל תתנו. אני אנסה, אני לא... נו? ואני חושב שהוא זכה לקבל מקום שהוא יכול לשלוט עליו, כמו קולוניה, או שאני טועה. אבל בסדר, עשיתי אחת, אז נראה לי מספיק. יצאת ידי חובה, אז יש לך עוד 10 נקודות שמתווספות ל-32 נקודות שצברת במבחן המקדים. התשובות הנוספות זה מלך בבל, דיבר איתו טובות, נתן את כיסאו מעל כיסא המלכים אשר איתו בבבל. אוקיי, כל הכבוד. ואנחנו ממשיכים לעירד הרמן. מה העניינים, עירד? ברוך השם, מה שלומך? אני, טוב, תודה, אני מאוד נהנה כאן במעלות הרשיחה, ואיתכם, אתם חבר'ה מדהימים. תגיד לי, הבנתי שאתה אוהב ארכיאולוגיה. מאיפה הגיע הקשר הזה לארכיאולוגיה? עבדתי בקיץ בין כיתה ט' ליוד בחפיות ארכיאולוגיות ומודיעין. וגם מצאת משהו? איזה חרס? איזה... כן, מצאתי חרוז מתקופת החשמונאים. מה אתה אומר? לא באת איתו, תלוי על זה? לא, אסור, סליחה. זה רשות העתיקות. טוב, אתה מוכן לזה? כן. שים לב. אופירה נבון, זיכרונה לברכה, רעייתו של הנשיא נבון, פעלה רבות למען ילדים. הכתוב מספר על שתי נשים שסרבו לבקשת מלך נוכרי להמית את ילדי ישראל. א', מה שמות הנשים? שפרה ופועה. שפרה ופועה, הוא אומר? תשובה נכונה. תשובה נכונה. אני ממשיך איתך. כיצד נימקו הנשים את סירובן בפני המלך הנוכרי? אני אצטט, כי חיות הנה בטרם תבוא אליהן המילדת וילדו. זה רמה גבוהה. רמה גבוהה, אולי רוצה להסביר מה זה אומר לקהל. תסביר. זאת אומרת שהנשים ילדו בבית, ועוד לפני שהמילדות יכלו לבוא אליהן, אז בעצם כבר ילדו. אז מכאן שהם לא יכלו להרוג את הילדים, כי הילדים כבר היו בחזקת הוריהם. תנו לו מחיאות כפיים!
כן, ארז, אנחנו איתך. תשובה מלאה, 10 נקודות המצטרפות ל-46 נקודות בשלב המקדים. וואה, יפה. אנחנו ממשיכים אליך, מאור עטיה, תלמיד כיתה י"ב במקיף א' אשקלון. ספר לנו קצת על עצמך. רגע, תלחץ. קוראים לי מאור עטיה, אני לומד במקיף א' באשקלון, בן 17 וחצי. תחביבים קצת, ספר מה שעות הפנאי שלך, מה אתה עושה? לומד תנ"ך. לומד תנ"ך? כן. הרבה, לומד? כן. שמעתי שאתה אוהב מוזיקה ערבית. כן. זה נכון? איזה? איזה שיר כאילו, מה זאת אומרת? מה, עבדול והאב, כזה, פריד, מה? כן, אינטה עומרי, כאלה. מה אתה אומר? איזה כיף, איזה כיף. שים לב. כן. הדאגה לחלש ולעני היא אחד ממאפייניה של חברה העוסקת בסיוע ועזרה לזולת. אישה אחת אמרה לאדם שעשה איתה חסד, מדוע מצאתי חן בעיניך להכירני ואנוכי נוכריה? מי האישה? האישה היא רות. הוא אומר שהאישה היא רות. תשובה נכונה, 5 נקודות. תשובה נכונה. מה הייתה התשובה שהיא קיבלה? בועז ענה לה שבגלל שהיא הלכה עם נעמי ועזבה את העם שלה ואת אלוהיה, אז זה מצא חן בעיניו. תשובה מדויקת, 5 נקודות. כל הכבוד. מה סך התוצאה שלו? מאור בשלב זה צברת 10 נקודות, מתווסף ל-31 נקודות מהשלב המקדים, סך הכל 41 נקודות. נהדר. ועכשיו אנחנו פונים אל ששת המתמודדים מהחינוך הממלכתי דתי. הסרטון הבא. הסרטון הבא על הנשיא נבון יעסוק בחברת מופת, והוא מיועד לאוריה כהן, דוד רוזנברג ויונתן וייסמן. שימו לב. לב חדש ברא לי אלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי. אני מאמין שאנחנו הרבה יותר טובים מכפי שאנחנו נראים. יש הרבה חיוב והרבה אור בחיינו, ולא תמיד אנחנו יודעים זאת. אסור לנו לטשטש בעיות כואבות, אך גם לא לחסות על הישגים ועל יצירה. הדבר דרוש למען האמת ולמען בריאותו הנפשית של הציבור. מה שהעם בישראל חולל אין דומה לו בשום עם ולשון, בשום זמן ומקום. וכשאנו מתלבטים בבעיות הניצבות לפנינו ושואלים את עצמנו האם נוכל לעמוד בהם, יש להתבונן מדי פעם אחורה, לראות את כל היש הגדול ולשאוב ממנו עוז והשראה לעתיד. והמפתח לכל הוא האם נקים חברה הבנויה על ערכים, מוסר ואידיאלים, או על רדיפה אחר נכסים חומריים וזלזול באדם. מכאן שחזון חברה למופת אינו בגדר שאיפה לאחרית הימים, אלא תנאי הכרחי לקיומנו כיום. דברים מלאים בהשראה. הנשיא נבון אמר, מי ייתן ונזכה לבנות חברה שיש בה חמלה, שתשים קץ לחרפת העוני, לאלימות, לקיצוניות הפוליטית ולכיתוב החברתי. המתמודדת הראשונה שתענה, המתמודדת, כן? מבין תלמידי החינוך הממלכי דתי, אוריה כהן, שהביאה לפה את כל האולם. מה העניינים, אוריה? סדר, ברוך השם. מה שלומך? ברוך השם. איך זה להיות כאן ברגע הזה מול כל הקהל שלך? מוכר, מרגש. מוכר, הם באים איתך לכל מקום, אני מבין. לא, מעמד מוכר. מעמד מוכר. תגידי, מאיפה הגיע החיבור שלך לתנ"ך? מהבית. מהבית? ההורים שלי מאוד מחוברים לתנ"ך, מיוחד אבא שלי, שהוא מקפיד כל שבת לקרוא בתורה, ובשאלה מהתורה עדיין לא יצא לי להתקיל אותו. ואגב, אני גם פה היום בגללו, הוא שכנע אותי. לא רצית בהתחלה? לגשת, לא, השנה לא רציתי. למה?
כי אמרתי די, אבל... אז איך הוא שכנע אותך? מה הוא אמר שעשה את השינוי? הוא אמר לי, את מסוגלת, את בישורת האחרונה, תנסי. כל הכבוד לאבא של אוריה. אוריה, שימי לב. עכשיו אתם רוצים שהיא תתרכז. רגע. מתוך דברי הנשיא נבון עולה שהחמלה היא המאפייניה של חברת מופת. על אדם אחד שניצל מפורענות קשה בחמלת אדוני עליו, מספר הכתוב, ויוציאו ויניחו מחוץ לעיר. מי האדם? לוט. לוט. תשובה נכונה, 5 נקודות. תשובה נכונה. אוריה, מה הייתה הפורענות ממנה ניצל? השמדת סדום ועמורה. תשובה מדויקת. תשובה מדויקת. מה סך הנקודות שלה? בשלב המקדים השגת 45 נקודות. בשלב הזה 10 נקודות. עד עכשיו סך הכל 55 נקודות. 55 נקודות לאוריה, ואנחנו ממשיכים. השאלה הבאה היא לבחור שהיום זה יום מאוד מיוחד עבורו, כי יש לו יום הולדת. לדוד רוזנברג, מזל טוב. כזאת יום הולדת עוד לא הייתה לך, תודה. תודה. בסדר, תמשיכו אחר כך, נו, בסדר. דוד, מה שלומך? תלחץ. מה שלומך? מעולה, ברוך השם. כן? תגיד, אני שמעתי שבשבתות אתה מאוד מאוד עסוק. אני מאוד עסוק, נכון. מה אתה עושה בשבתות? הרבה דברים. אני... בבוקר בתפילת שחרית אני בעל קורא, ואחרי צהריים אני מדריך בתנועת נוער. קורא בתורה? קורא בתורה. וואו. תגיד, אני תמיד מעניין אותי על אנשים שקוראים בתורה, הרי אתה מתכונן לזה, נכון? הוא מכין את כל הניקוד כמו שצריך. אבל איך אתה מרגיש שמישהו מהקהל פתאום אומר לך, תהיית? האמת גול נפש, זה כזה, חושב שהם יודעים, הם יושבים עם הניקוד, עם הטעמים, אומרים מה שבא להם, אבל אתה מכין, ובסוף מישהו תוקע לך איזה תארה. לא נעים, אבל משתדלים להכין כמה שיותר טוב. טוב מאוד. שים לב לשאלה עבורך. אדם אחד, הודה לקבוצת אנשים שסייעו בידו. ברוכים אתם לאדוני, כי חמלתם עליי. מי האדם? שאול. שאול. תשובה נכונה, 5 נקודות. תשובה נכונה. עכשיו אני שואל אותך, כיצד סייעו האנשים בידו? זה מדובר על הזיפים. הם הגיעו אל שאול ובעצם סיפרו לו על המקומות שבהם דוד היה. הוא סיפרו לו שדוד במדבר זיף בחורשה, ו... הוא אמר להם, כאילו, הוא אמר להם תודה על זה שהוא הצליח למצוא אותם. הם הצליחו למצוא אותו בשבילו. למצוא אותו, כמובן. מצוין, 5 נקודות. 5 נקודות, תשובה נכונה. במבחן המוקדם דוד צברת 44 נקודות, שמתווספות ל-10 נקודות, 54 נקודות. 54 נקודות. ואנחנו ממשיכים אל יונתן וייסמן. תלמיד כיתה י' א' בישיבת שעלבים. דבר. מה לדבר? איך אתה מרגיש? סבבה, ברוך השם, מעולה. יופי. אני שמעתי שיש לך תחביב מאוד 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 מיוחד. לקרוך ספרים. טוב. באמת? כן. תסביר. בא אליי איזה חבר, יש לו ספר מטלטל מהכריכה. אומר... תגיד לי, אתה יכול לעשות עם זה משהו? אני אומר לו, תשמע וזה, בסדר, יאללה, תביא. מביא, אני מדביק, קודח, שם דבק מבחוץ, מעביר חוט עם המחט וזה. מדהים, באמת? כן. כל הכבוד, כל הכבוד. שמע, שאלה עבורך. חברת מופת היא חברה שמוקיעה שפיכת דמים של אנשים חפים מפשע, בלי הבדל דת וגזע. אישה אחת הצליחה למנוע שפיכות דמים של עיר שלמה באומרה, אתה מבקש להמית עיר ואם בישראל. באיזו עיר מדובר? אבל בית מאחה. 5 נקודות. תשובה נכונה. אבל בית מאחה. יונתן. חבר'ה, שקט.
תנו לו, תנו לו, הוא צריך לענות על עוד שאלה. כיצד הצליחה האישה למנוע את הריגת אנשי העיר? היא שאלה את יואב מה קרה, הוא אמר לה שהם רודפים אחרי שבע בן בכרי, אז היא אמרה, בסדר, נביא לך את הראש לו. כאילו, לא אמרה לו את זה, זה מה שעשו בסוף. פשוט מאוד, לא? אכן, יש לך עוד 5 נקודות, סך הכל 10 נקודות, זה מתווסף ל-39 נקודות שסברת במבחן המקדים. סך הכל יש לו 49 נקודות. ואנחנו ממשיכים אל הסרטון האחרון, והוא בנושא לכידות חברתית. מאיר לדרמן, איתן יאיר שטרסברג ועזריאל שילט. לאחר מכן נפנה לשאלות אליכם, בואו נצפה בסרטון. הרואים את עצמם כאילו הם מחוץ לתחום, כאילו הם בשוליים. ואני, בעצם זו הייתה הסיבה שאני הלכתי לנשיאות. חשבתי שאני אוכל, לפחות אשתדל, לתרום להם, לתחושה פנימית שהם מסוגלים להגיע ליותר ממה שהם נמצאים. לנתק את הנחר, את הרגשת הניכור שביניהם וביניהם, לא אנחנו והם. יש משהו שאתה מתגעגע אליו בישראל שאתה היית הנשיא שלה? זה בעיקר קיבוץ הגלויות הזה. זה חידה גדולה, זה מאמץ גדול, אבל חייבים לעשות אותו. ולא להרפות מהמאמץ, כי אנחנו עם אחד, אחיד ומגובש. זה משימת דורנו. אני רואה את החינוך בערי הפיתוח. זה חגיגה. זה יוצא מן הכלל. אנשים לא יודעים את זאת. רמה גבוהה, פתיחות, אינטליגנציה, מעורבות. הנוער הזה שגדל בערי הפיתוח אינו נופל בהשכלתו, בתפיסתו, בהבנתו ובהרגשת שייכותו לעם, מאשר כל נוער בירושלים, תל אביב ובחיפה. הנשיא נבון כתב, ישראל היא פסיפס רב גוני של עדות, תרבויות, מסורות וערכים שכל אחד משתוקק להכרה בזהותו הייחודית ובתרומתו לחברה. השאלה כעת היא למאיר לדרמן. שלום לך מאיר. שלום. מי אלה פה, מאיר? מועדדים. אין לך מושג מהם? כאילו מהכיתה, חברים מהכיתה ומשפחה. ספר לנו קצת על עצמך. מאיר לדרמן ממודיעין. אוהב ללמוד תנ"ך, גם מתמטיקה קצת אוהב. אפשר להגיד שאתה מגשים חלום כשאתה פה היום? כן, אפשר. הרבה זמן רציתי להיות כאן. במה? למה לקח הרבה זמן? כי עכשיו אני בכיתה ט', אז אפשר רק בט'. זהו. יפה. מאיר, שמע, הכתוב מספר על אספה שנערכה בימי שיבת ציון. ויאספו כל העם כאיש אחד אל הרחוב, אשר לפני שער המים. באיזה תאריך נערכה האספה? ביום אחד לחודש השביעי. חזור שוב? ביום אחד לחודש השביעי. תשובה נכונה, 5 נקודות. תשובה נכונה. מאיר, מה הייתה מטרת האספה? לקרוא בספר התורה. טוב, לקרוא בפני מי? לפני מי? לפני כל האנשים, נשים והמבינים, האנשים המבינים. תשובה נכונה, 5 נקודות. מתווספות ל-45 נקודות בשלב המקדים, סך הכל 55 נקודות. השאלה הבאה, לאיתן יאיר שטרסברג. תלמיד כיתה י"ב בישיבה התיכונית בחיספין. נכון. אני מבין, מה, אתה שובר סיז? איזה שנה אתה בחידון? רביעית. שנה רביעית. והכי גבוה שהגעת, מה היה? בשנה שעברה הייתי מקום שני במחוזי, הייתי סגן של נעמי כהן, והשנה ברוך השם הגעתי למעמד הזה. ביום אתה רוצה... בעזרת השם. את החופה. תגיד, מי לימד אותך, דרך אגב, איך למדת?
מגיל צעיר מאוד אהבתי תנ"ך, אבא שלי הנחיל את זה לכל המשפחה, חידונים משפחתיים, לימוד משותף. יפה, טוב, שים לב. אחד הנביאים מנבא, כי לעתיד לבוא יעזרו הגויים זה לזה. איש את רעהו יעזרו ולאחיו יאמר חזק. מי הנביא? ישעיהו. תשובה נכונה, 5 נקודות. תשובה נכונה. לפי דברי הנביא, מי הם בעלי המלאכה שיעזרו זה לזה? ציין לפחות 2. והחזק חרש שצורף, מחזיק פטיש את הולם פעם, אומר לדבק טוב הוא, והחזקו והמסמרים לא ימות. אין כמוך, איתן. כל זה, תגיד, כל זה מה, בעל פה אתה שולף את זה? איתן, כל הכבוד, 10 נקודות בשלב הזה, מתווסף ל-45 נקודות, סך הכל 55 נקודות. מה קרה, איתן, למה אתה עם פרצוף כזה? תלחץ, אתה מאוד חצוי בין הרצון שלך לנצח לבין הרצון שלך שגם אחרים ינצחו, וזה מה שיפה בתנ"ך הזה, שהקירוב שהוא עושה והרצון שלך שכולם ינצחו. איזה מרגש. משהו אתה. טוב, אנחנו ממשיכים. אחרון חביב שיענה על שאלתו בסיבוב הזה, אל תקראו לו עזריאל, כי קוראים לו עזריאל, נכון? עזריאל שילת, תלמיד כיתה י' א', ישיבה לצעירים בשומריה. עזריאל, ספר לנו עליך קצת. אני עזריאל שילת, בן 15, כיתה י' א', לומד בשומריה. כמה פעמים ביום אתה מתקן אנשים, אל תקרא לי עזריאל, לא עזריאל, עזריאל. באמת, אני לא כל כך מתקן על זה. לא מתקן? רק אותי תיקנת קודם, אה? כמה אחים אתם? 10. אה, 10, בלי עין הרב. איפה אתה ממוקם בזה? בחור. בחור, גאוות המשפחה. שמע, הכתוב מספר על מנהיג שאסף את העם. בכל ישראל וזקניו ושוטרים ושופטיו עומדים מזה ומזה לארון. מי המנהיג? יהושע. תשובה נכונה, 5 נקודות. תשובה נכונה. מה כתב המנהיג באותו מעמד? את משנה תורת משה. מצוין. כל הכבוד. תשובה נכונה. מה סך הניקוד שלו? עזריאל, בשלב זה קיבלת 10 נקודות. מתווסף ל-46 נקודות בשלב המקדים. סך הכל 56 נקודות. יפה. גבירותיי ורבותיי, סיימנו את השלב הראשון של החידון, אז מי הם השמונה שעולים לשלב הבא? אנחנו עדיין לא יודעים, זה בידיים של השופטים, הם מיד יעשו את כל החישובים, ובעוד מספר דקות יגידו לנו מי הם העולים. תודה רבה לכל המתמודדים האלופים. רואים? למדתם? השקעתם? כל הכבוד, אתם יכולים לצאת, כבר יהיו לנו תשובות. תודה רבה. ועכשיו, קהל נכבד, תראו, את יצחק נבון אני פגשתי לראשונה כשהייתי בן 23, בחור צעיר, התקבלתי למחזמר בוסטן ספרדי בתיאטרון הבימה, וזה באמת היה לפגוש אגדה ואדם שעכשיו כשאני רואה את כל הסרטונים שלו ואת כל הדברים החכמים שהוא אמר, אני יכול להבין איך הוא השפיע עליי אישית, כי גם אני, בעקבות המפגש איתו, פתאום אני מבין, ואני הגיע בחומרים האלה, יצאתי למסע שורשים שלי, משפחתי, יחד עם אח שלי רוי, וכיום אנחנו עוסקים בזה ומופיעים בזה, ואיזה כיף לנו לשמר את השרשרת. ואנחנו רוצים לשיר שיר מתוך בוסטן ספרדי, בלדינו, השפה שיצחק נבון כל כך כל כך אהב. Charlo de beber nunca me ardí de tanto amarlo de beber nunca me ardí y de tanto amarlo cuando está en el varamil no hablo con ningún mundo cuando me amarlo
חיי בשביל כוסית לערק לא אומר לו לשתות אף פעם לא אפסיק ליבי מה כבר נשאר לו לשתות אף פעם לא אפסיק ליבי מה כבר נשאר לו היידי היידי לבידה דו פורל רכי יונה פואנו תשאר לו se cayó o sa sa o sa sa el tripa se le orfló o sa sa o sa sa al hospital se la llevaron o sa sa operarla operaron o sa sa el grande fue le cantó o sa sa el cungameo le grita aire yo te amé era hija de la vecina o sa sa que se llama Carolina o sa sa se cayó osa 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 era tripa era un flow osa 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 hospital se la llevaron osa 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 operarla operaron osa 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 el grande fue el encanto osa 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 el cungameo le quitaron osa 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 תודה רבה. צופים יקרים, קהל נכבד, 12 בני נוער נפלאים הגיעו לכאן היום, אבל רק 8 עולים לשלב הבא, והנה אני מקבל מידי השופטים, תודה רבה, ואלו הם השמונה, מתוך החינוך הממלכתי, אופק אברהם, השני, ירין בר, השלישי, בועז הראל, בוזי, והרביעי, עירד הרמן. בחינוך הממלכתי דתי, שימו לב, הראשון, ראשונה, אוריה כהן, מאיר לדרמן, השלישי, איתן יאיר שטרסברג, והרביעי, עזריאל שילת. טוב, תודה רבה, תודה רבה, אני מבין את ההתרגשות, אנחנו רוצים להמשיך, זמננו קצר, בואו נמשיך. קודם כל, כל הכבוד לכם, יקיריי, איך אתם, בסדר? כן? איתן, אתה בסדר עם זה שאתה פה? כל טוב? יופי. ואנחנו מיד ממשיכים לשלב השני של חידון התנ"ך הארצי, שימו לב איך זה יעבוד. קהל נכבד, אני אשאל כל אחד מהם 5 שאלות, יהיו להם 60 שניות כדי לענות, שזה הרבה זמן, שימו לב אתם, במידה ועניתם תשובה לא נכונה, לא תוכלו לתקן אותה, לכן אל תענו בחיפזון, בסדר? אם אתם מרגישים שאתם לא בטוחים, תוכלו להגיד לי לעבור לשאלה הבאה, לחזור אחר כך, במידה, וישאר לכם כמובן זמן. אתם מוכנים? מוכנים? בואו נתחיל. הראשון שיעלה ויבוא, אופק אברהם, פה איתי. אופק, שים לב, יקירי, 5 שאלות. על כל תשובה נכונה תקבל 4 נקודות. סך הכל תוכל לצבור כאן 20 נקודות. בסדר? Okay. שיהיה הרבה בהצלחה. דקה מעכשיו. לאיזו ארץ עברו אלי מלך ונעמי בעקבות הרעב? מואב. תשובה נכונה. על מי נאמר? ויזרה בארץ ההיא. ויצא בשנה, תשובה נכונה, ויצא בשנה ההיא 100 שערים. תשובה נכונה.
למי נתן ירמיהו את ספר המקנה? ברוך בן נריה. תשובה נכונה. כמה שנים שפט תולה בן פועה? עבור. עבור, עברתי. על מה נאמר? מעשה אלוהים המה. 4 זה 23. 4 זה 23, צודק. 5, על מה נאמר? מעשה אלוהים המה. מעשה אלוהים. כמה זמן יש לך? יש לך עוד הרבה זמן, תשמע, 15 שניות. מעשה אלוהים המה. על מה נאמר? תן תשובה אופק. המגילה של ירמיהו. לא. הכל טוב? ענית על 4 תשובות נכונות? קודם כל, זה נאמר על הלוחות. חבר השופטים, כמה נקודות? 16 נקודות. 16 נקודות. ירין בר, קדימה. בוא לכאן. איך אתה? בסדר? 60 שניות, כמו שראית אצל אופק, זה הרבה זמן. לא להיבהל, לא לרוץ. תקשיב טוב. דקה מעכשיו. ביתו של מי יצאה לקראתו יפתח. בתופים ובמחולות? יפתח, נכון. למי נאמר? מחר תהיה לכם תשועה. תושבי יבש גלעד. כחום השמש, הוא צודק. מי אמר? מעשה ידיו ברכת ומקנהו פרץ בארץ. עבור. עברתי. איזה חלק מהתבואה מצטבו המצרים לתת לפרעו? חמישית. נכון. על מי נאמר? וכל חפצי ישלים. על מי נאמר? וכל חפצי ישלים. יש לך עוד המון זמן. תנשום. לחזור לקודם שלא ידעת? מי אמר? מעשה ידיו ברכת ומקנהו פרץ בארץ. מי אמר את זה? שאלה 5, על מי נאמר וכל חפצי ישלים? תן תשובות, נגמר לך הזמן, תנסה. תנסה. תם הזמן. מי אמר מעשה ידיו ברכת ומקנהו פרץ בארץ? זה השטן. ועל מי נאמר וכל חפצי ישלים? על כורש. ניקוד? 12 נקודות. 12 נקודות. לא נורא. בוזי, בוא. בוא, זראל. תפוס את הפינה רק, שיהיה לך את המיקרופון מולך. מוכן, בוזי? שיהיה הרבה בהצלחה. דקה, מעכשיו. על מי נאמר שהיא מבכה על בניה, מענה להינחם? רצפה בתיה? לא, תשובה לא נכונה, על רחל. על מי נאמר, ואי ידיו אמונה עד בו השמש? עבור. עברתי, מאיזה שבט היה האיש שרץ לבשר לאלי על התבוסה לפלישתים? בנימין? תשובה נכונה. מה היה תפקידו של זמרי לפני שנהיה מלך? גזבר? לא, שר מחצית הרכב. מי אמר, ברכו נא את אדוני אלוהיכם? יש לך עוד 18 שניות. ירמיה? לא, תשובה לא נכונה. על איזה תשובה לא ענית? 2. שאלה 2, על מי נאמר, ויהי ידיו אמונה עד בו השמש? על מי זה נאמר? 4 שניות, תנסה. זרוק. שאול? לא, על משה. תם הזמן. שופטים. ענית על תשובה נכונה אחת, 4 נקודות. 4 נקודות. ירד הרמן, כבר הבנת שזה מלחיץ פה, אה? בוא, בוא, יהיה בסדר, בוא. המתמודד האחרון, המתמודד האחרון מהחינוך הממלכתי, שיענה על השאלות, הוא ירד, שים לב. מוכן לזה? כן. דקה. מעכשיו, באיזה הר מצא שאול את מותו? גלבוע. תשובה נכונה. איזה עם נלחם עם ישראל ברפידים? עמלק. תשובה נכונה. על מי נאמר מלא רוח חוכמה? בצלאל.
טעות על יהושע בן נון. לאחר כמה ימים נשלמה מלאכת בניית החומה בימי נחמיה. 52. תשובה נכונה. מי אמר, עורריך ארור ומברכך ברוך? בלעם. לא, על יצחק. 12 נקודות. 12 נקודות. תודה רבה לכל מתמודדי החינוך הממלכתי. הייתם מצוינים, לא נורא, אל תיפול רוחכם, הכל בסדר. ואנחנו עוברים אל המתמודדים מהחינוך הממלכתי דתי. והראשונה, אוריה כהן. מה קרה אוריה? מה את מנסה להיזכר? טוב, אוריה נראית לי קצת מודאגת, מה קרה? בסדר? צריכה עזרה? לא. חבר טלפוני? לא. אוקיי, אוריה, שימי לב, יש לך דקה מעכשיו. למי נאמר, אל תירא, שלום לך, חזק וחזק. דניאל. תשובה נכונה. כמה דורות? ארבעה. כמה דורות זכה לראות איוב לבניו או לבני בניו, כן? ארבע דורות, יפה. לפי דברי המרגלים. הכנעני. אפשר לעבוד ככה. איזה עם יושב על הים ועל הירדן הכנעני? למי נאמר הביטוי? כי חאיש גבורתו. גדעון. תשובה נכונה. כמה עמות פרץ יואש מלך ישראל? 400. בחומות? זאת הייתה אוריה כהן. באמת, אוריה, קצת נימוס לתת לבן אדם להשלים משפט. בסדר? היה נהדר. ואנחנו ממשיכים. גיא, כן. אני תשאל אותה אם אני יכול להגיד לה כמה נקודות קיבלה. 20 נקודות. לשמוע. כל הכבוד. מאיר לדרמן, בוא. בסדר, מאיר? יופי. איך זה נראה מהצד? מלחיץ? כן. כן? מה זה, אני מלחיץ כאילו? לא. הכול. אוקיי, מוכן לזה? דקה מעכשיו. מה היה שמו הקודם של צדקיהו לפני שהוא סב שמו? מתניה. נכון. בדברי מי מופיע הביטוי שתיחר העיים עובדה לאוזן? עמוס. נכון. למי נאמר, ונתתי לך את נפשך לשלל על כל המקומות אשר תלך שם? ברוך בן אריה. אתה צודק. באיזה חודש הגיע עזרא לירושלים? בחודש החמישי. צודק. מה היה מספר הנותרים מכל מחנה בני קדם? 120 אלף. 15 אלף. 16 נקודות. 16 נקודות. יפה. קרוב. כל הכבוד. מאיר, אבל זה היה מרשים, זה היה מרשים. מה, אתם מדיינים על ה-15 אלף? כן, 15, כתוב, כתוב. איתן יאיר, בוא! איתן יאיר שטרסברג. בסדר? הנה, זה קורה, זה מתחיל. דקה מעכשיו. איזו עיר הייתה עיר גדולה לאלוהים. צודק. מי ניבא ציון שדה תחרש? והר הבית לבמות יער. הנה, גם הוא ככה לא נותן לי לדבר. על מי נאמר, ויפרוץ האיש מאוד מאוד? יעקב. נכון. בדברי מי מופיע הביטוי, גודר פרץ. עבור. עברתי. כמה רכבים הותיר דוד להדד עזר, מלך צובה? יש לך המון זמן. חזרה לארבע שנייה? חזרנו. בדברי מי מופיע הביטוי, גודר פרץ. שעיהו? תשובה נכונה, יופי. חמש, רגע. כמה רכבים הותיר דוד להדד העזר, מלך צובה. יש לך 20 שניות, מלא זמן. כמה רכבים הותיר דוד להדד העזר, מלך צובה? 100. כן! עשרים נקודות. וואה. איך שלפת את זה? מה, איתן, זה היה ככה? שלפת ניחוש? כנראה זה כבר ספוג בך, חביבי.
עזריאל שילת, האחרון, בוא. אוקיי, אל, עזריאל, דקה מעכשיו, שים לב. מי אמר, ככוחי אז וככוחי עדתה? כלב. יפה, כלב בן יפונה, נכון. מי נחשבו כמר מדלי וכשחק מוזניים? גויים. נכון. בדברי מי מופיע הביטוי, חומר שעורים? הושע. נכון. מי אמר, אדוני אלוהיך ירצך? עבור. עברתי. כמה בקר זבח שלמה בזבח השלמים ביום חנוכת בית אדוני? יש לך זמן. 22,000. צודק, בוא נחזור. מי אמר, אדוני אלוהיך ירצך? מי אמר את זה? איפה זה? פה. ארבע. ארבנה. הוא צודק! כל הכבוד. עזריאל. עזריאל ענה נכון על כל התשובות. 20 נקודות. 20 נקודות. תודה רבה עזריאל, אתה יכול לחזור. זהו, סיימנו את הסיבוב השני של חידוני מתוח כולי. חידון התנך הארצי לנוער. מתמודדים יקרים, תשמעו, אתם נפלאים, ידענים גדולים, ואני בטוח שכל מי שיושב פה באולם מאוד מאוד גאה בכם. כל הכבוד. צופים יקרים, אנחנו בקרוב נדע מי הם ארבעת המופלאים שיעלו לשלב הגמר. בסופו נדע מי חתן התנך הארצי. חבר השופטים עכשיו משקלל את התוצאות. בעוד כמה דקות יהיו לנו תשובות. ובינתיים, צופים יקרים, ביום העצמאות הקרוב נחגוג 70 שנה למדינת ישראל. בבקשה. 70 שנה למדינת ישראל אנחנו עומדים לחגוג ביום העצמאות. למדינה שאנחנו כל כך אוהבים, והשיר הבא מוקדש לארץ אהבתי. בארץ אהבתי השקף פורח, בארץ אהבתי מחכים לאורח, שבע עלמות, שבע אמהות, שבע קלות בשער, שבע עלמות, שבע קלות בשער, שבע קלות בשער. בארץ אהבתי על צריח דגל, לארץ אהבתי עוד יבוא עול הרגל. בשעה טובה, בשעה ברוכה, המשכיחה כל צער. בשעה טובה, המשכיחה כל צער, המשכיחה כל צער. שלו ואירנו, ומי לב חכם לו ויקירנו, מי לא יתאה, מי לא ישגה, מי יפתח לו הדלת. בארץ אהבתי השקט פורח, בארץ אהבתי מחכים לאורח, שבע עלמות, שבע אמהות, שבע קלות בשער.
תודה רבה. צופים יקרים, בזמן שהמנחה שר, השופטים שיקללו ויש לנו תוצאות. שופטים, אני בא אליכם. תודה, תודה רבה. ואלו הם ארבעת המתמודדים שעולים לשלב הגמר בחידון התנ"ך הארצי לנוער. בואו נשמור רגע על השקט, אנחנו מתחילים. מהחינוך הממלכתי, אופק אברהם. ברכות, אופק. מצטרף אליו עירד הרמן. אנחנו מיד ממשיכים. מהחינוך הממלכתי דתי, אוריה כהן. בואי אוריה. ומצטרף אליה אל עזריאל שילת. גיא, אני מבקש להסביר משהו. כן, בבקשה, רגע. בחינוך הממלכתי אכן זכו מאור ואופק במקומות הראשונים. עירד ואופק, סליחה. בחינוך הממלכתי דתי, עזריאל זכה במקום ראשון עם 76 נקודות. ובמקום השני זכו שניים. גם אוריה כהן וגם איתן יאיר שטרסברג עם 75 נקודות. וואו. אבל רק אחד מתוך שניכם יכל לעלות לשלב השלישי. לטובת מצב כזה בדיוק, ערכנו לפני שבוע שאלת מילואים. בשאלת המילואים הזו, איתן יאיר שטרסברג זכה ב-6 מתוך 12 נקודות, ואוריה זכתה ב-8 מתוך 12 נקודות. וואו. ולכן אוריה עולה יחד עם עזריאל. נהדר. ברכות, יקיריי, כל הכבוד, כל הכבוד. אנחנו מיד ניגש בשלב הגמר, שבסופו נדע מי הם, מי השניים, שיוכתרו היום כחתני התנ"ך הארציים או קלה. אחד מהממלכתי ואחד מהדתי, ממלכתי דתי. אבל, שנייה, אני רוצה לספר לכם משהו מאוד חשוב. קהל נכבד, ואני גם רוצה להגיד לכם, יקיריי, תסתכלו עליי טוב טוב, כדי להוריד את מפלס הלחץ. ארבעתכם כבר זכיתם, וביום העצמאות הקרוב, בחידון התנ"ך העולמי, אתם תייצגו את מדינת ישראל. זה כבר קורה. בסדר? עכשיו. תודה. עכשיו בואו נהנה, בסדר? ואנחנו ניגשים לשלב האחרון והמכריע של החידון, שלב הראש בראש. צופים יקרים, שימו לב, ככה זה יעבוד. בכל פעם יגיע אליי זוג, ואני אפנה לכל אחד מהם 10 שאלות. כל תשובה נכונה תזכה אותם בשתי נקודות. שימו לב יקיריי, במידה ואתם תטעו, לא תוכלו לתקן. השניים הראשונים שיעלו לשלב הראש בראש הם אופק ועירד. בואו אליי. אופק, אתה פה, עירד, בוא לשם. אתם יודעים מה? בוא נחליף. לא יודע. סתם, זה בגלל המחשב, כן? שאלה ראשונה, אנחנו מפנים לאופק. אופק, אנחנו מתחילים שלב הגמר. בסיום השאלות הללו, אחד מכם יהיה חתן התנ"ך הארצי. אופק, כן. איזה נביא היה קרח? אלישה. אלישה, תשובה נכונה. עירד,
איזה נביא היה איש בעל שיער? אליהו. תשובה נכונה. אופק, מי ביקש? השקיני נא מעט מים, כי צמאתי. אליעזר. טעות. סיסרא, זו התשובה. ירד, מי ביקש? כחינה לי מעט מים בכלי ואשתה. לא זוכר, סליחה. אינך יודע את התשובה? אני יודע את התשובה. התשובה היא אליהו. שניכם שומרים על שוויון. אנחנו ממשיכים, אופק איתך. מי אמר, מה נבוא על הערים רגלי מבשר? משמיע שלום, מבשר טוב, משמיע ישועה. ישעיה. צודק. ירד, מי אמר, גדול יהיה כבוד הבית הזה, האחרון מן הראשון, ובמקום הזה אתן שלום. חגי. צודק. אופק, מי אמר, ויגל כמים משפט וצדקה כנחל איתן. עמוס. צודק. ירד, מי אמר, ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. ישעיהו. צודק. אופק, איזה מקום נקנה בכיכרה עם כסף? שומרון. צודק. ירד, איזה מקום נקנה בכסף שקלים 50? גורן הרבנה היבוסי. אתה צודק. צמוד פה מאוד. אופק, בן כמה היה יוסף בעומדו לפני פרעו? 18. טעות, 30. ירד, בן כמה היה יעקב בעומדו לפני פרעו? 130. תשובה נכונה. אופק, מי אמר, ואדוני המלך כמלאך האלוהים ועשה הטוב בעיניך? מפיבושת. אתה צודק. ירד, מי אמר, ידעתי כי טוב עדת בעיניי כמלאך אלוהים? אחיש. אתה צודק. אופק, על מי נאמר, הוא נבון דבר ואיש תואר? דוד. צודק. ירד, מי אמר, יסובבנו, יבוננו, יצרנו כאישון עינו? משה בשירת תאזינו. צודק. אנחנו בשאלה התשיעית. אופק, מי אמר, בהתעטף עליי נפשי את אדוני זכרתי, ותבוא אליך תפילתי אל היכל קודשך? יונה הנביא. צודק. ירד, מי אמר, בעת תנה את פני אל אדוני האלוהים לבקש תפילה ותחנונים בצום ושק ואפר? דניאל. צודק. אנחנו בשאלה האחרונה. אם שניכם צודקים, אתם יודעים מה זה אומר, לא? שירד יהיה החתן, אבל הכל עדיין פתוח. אופק, לאיזה בעל חיים נמשל נפתלי בברכת יעקב? איילה. לאיילה. ירד, שאלת השאלות עבורך, ידעת, אתה החתן. לאיזה בעל חיים נמשל יששכר בברכת יעקב? חמור גרים יושב בין המשפטיים. יש לנו את חתן התנ"ך הארצי לנוער ואת סגנו אופק. כל הכבוד, כל טוב, ברכות יקירי, תפסו מקום. תנו לו, מגיע לו. אתה בסדר? מה, מוכזב? לא נורא, יש לך ביום עצמאות, יכול לתקן, תבוא אש, הכל בסדר יקירי. ואנחנו מיד ממשיכים אל הראש בראש, השני שלנו בפעם החינוך הממלכתי דתי, אוריה ועזריאל בבלי. לא, אתם יודעים מה? לא, בא לי אפילו. אוריה, תפסיק פה את הפינה.
טוב, שיהיה בהצלחה, אוריה, עזריאל. הבנתם איך זה עובד, נכון? חיכיתם כל החידון, שנה האחרונה, לרגע הזה, זה הזמן, להיות רגועים וחדים. שאלה הראשונה לאוריה. אוריה, שימי לב, לאיזה שופט היו 70 בנים? עבדון בן הלל הפירטוני. טעות. לגדעון. עזריאל. לאיזה מלך היו 70 בנים? אחאב. צודק. אוריה, יש עוד המון שאלות. אוריה, מי אמר, ראשון לציון הנה הינם ולירושלים מבשר אתן? ישעיהו. צודקת. מי אמר, עזריאל, ונתתי לה את קרמיה משם ואת עמק אחור לפתח תקווה? הושע. הושע, נכון. אוריה, על מי נאמר, ותלכנה בדרך לשוב אל ארץ יהודה? רות ונעמי. על נעמי וחלותיה. תשובה נכונה. עזריאל, למי נאמר, חוזה לך ברח לך אל ארץ יהודה? עמוס. תשובה נכונה. אוריה, מי אמר, קום כי עליך הדבר ואנחנו עמך, חזק ועשה? שכניה בן יחיאל מבני עם. צודקת. עזריאל, מי אמר, חזק ואמץ ועשה, אל תירא ואל תחת? דוד. צודק. שאלה חמישית, אוריה. מי קרא לעיר בשמו? נובח. נובח, נכון. עזריאל, מי קרא לעיר כשם בנו? חנוך. טעות, קין. חזרנו לשוויון. אמנם העיר נקראת חנוך, אבל מי שקרא לה הוא קין. לא נורא. אנחנו בשוויון, שאלה שישית, אוריה. איזה נביא היה מגבעון? חנניה בן עזור. צודקת. עזריאל, איזה נביא היה מקריית היערים? אוריה בן שמעיה. צודק. אוריה, מי מזכיר בדבריו את תופס הקשת? עמוס. נכון. עזריאל, מי מזכיר בדבריו את הביטוי כענן בוקר? הושע. הושע, נכון. אוריה, באיזו שנה למלכות רחב עם עלה שישק על ירושלים? באיזו שנה? 17? בשנה החמישית, תשובה אינה נכונה. עזריאל, אני איתך. באיזו שנה למלכות נבוכדנצר? 19. עלה נבוזראדן, 19, צודק. שאלה תשיעית. אוריה, למי נאמר, קום אכול לחם ויטב ליבך? אחאב. צודקת. עזריאל, למי נאמר, אוהל נא ולין ויטב ליבך? איש הפילגש. תשובה נכונה. שאלה אחרונה, ממש כמו בסיבוב הקודם, אם שניכם צודקים, עזריאל יהיה החתן ואוריה הסגנית, אבל הכל עדיין אפשרי. בואו ניגש לשאלה האחרונה. אוריה, מי מזכיר בדבריו את מי שיחור? ירמיהו. צודקת. עזריאל, השאלה אולי האחרונה עבורך. מי מזכיר בדבריו את המים הזדונים? תהילים. מה אמרת? תהילים. תהילים? טוב לנו? תשובה מדויקת. יש לנו חתן תנ"ך ארצי לנוער, עזריאל שילת, ויש לנו את הסגנית, אוריה כהן. בואו. תודה רבה להכתרת הזוכים בחידון התנ"ך הארצי לנוער. אני מבקש להזמין אל הבמה את הממונה על חידוני התנ"ך במשרד החינוך, מר איציק בן אבי. הצטרפו אליו מר ארז נבון, מייסד העמותה להנצחת מורשת נבון, הגברת ענת סידון, מפמ"רית תנ"ך בחינוך הממלכתי, ומר אברהם בן שושן, מנהל מנהל חברה ונוער במחוז צפון.
וסגן חתן חידון התנ"ך הארצי לתלמידים בתי הספר הממלכתיים, אופק אברהם, בוא אלינו. מקדימה. מזל טוב לאופק. ועכשיו אני שמח להזמין לבמה את חתן חידון התנ"ך הארצי לנוער לתלמידי בית הספר הממלכתיים, והוא הירד הרמן! מזל טוב לחתן ולסגנו. תודה רבה, תודה רבה לכם מעניקי הפרסים. ועכשיו, להכתרת חתן חידון התנ"ך הארצי בחינוך הממלכתי דתי וסגנו, אני מתכבד להזמין את ראש עיריית מעלות תרשיחא מר שלמה בוחבוט, את מנהל מינהל חברה ונוער מר חגי גרוס, ואת יושב ראש חבר השופטים מנהל אגף מורשת במשרד החינוך מר יובל אוליפסטון. תודה רבה מכובדיי שאתם כאן, ועכשיו קבלו אותה במחיאות כפיים סוערות, את הסגנית אוריה כהן. בואי לכאן אוריה. ועכשיו גבירותיי ורבותיי, אל תקראו לו עזריאל, תקראו לו עזריאל שילת, חתן חידון התנ"ך הארצי לנוער לתלמידי בתי הספר הממלכתיים דתיים. זוכים יקרים, גבירותיי ורבותיי, עוד שנייה, תודה רבה לכם קהל יקר, אבל רגע, תודה לכל המתמודדים הנפלאים. אנחנו נאחל לזוכים שלנו הצלחה רבה במשימתם לייצג את מדינת ישראל בחידון התנ"ך העולמי לנוער. ועכשיו גבירותיי ורבותיי, לשירת התקווה, הקהל מתבקש לקום. נפש יהודי הומייה ופתי מזרח קדימה, עין לציון צופייה, עוד לא עבדה תקוותנו, ברכות אוריה, עזריאל, אופק, עירד. אתם תפגשו אותם ביום העצמאות בחידון התנ"ך העולמי לנוער. אנחנו כבר מחזיקים להם אצבעות ומייחלים שיהיו
הכי טובים שהם יכולים. תודה רבה לכם.